מאמר הערבות, אנחנו באות כף, למדנו שכדי לקיים את התורה, כדי בכלל לקבל את התורה, להיות ראוי לקבל את התורה, זה רק כאשר מקבלים אותה ככלל ולא כפרט. כאשר בני ישראל יצאו ממצרים ונהיו לאומה שלמה בפני עצמה, הם נהיו מוכשרים מצד הריבוי שבהם ומצד ההחלטה המשותפת להיות יכולים לקבל את התורה. כמובן שכאשר הם נתונים בתוך אומה אחרת ויכולים להתקלל עם רצונות הכוזבים שלהם, אז אי אפשר, קשה להם להיות כלולים, ללכת בדרך שכולם פועלים אהבה תזולת. לכן בהיותם במצרים לא יכלו לקבל את התורה והיו צריכים להתעכב עד שיצאו ממצרים ויהיו אומה בפני עצמה. מכיוון שאם היו נשארים במצרים, אז גם אם יבגדו מעטים מישראל ויחזרו לזוהמה של אהבה עצמית, אז כל הערבות ההדדית הזאת תיפגם. ויוצא שהדבר הוא מאוד קשה. כי אם חלק מהאומה לא רוצים לקיים את הערבות, ומעדיפים להיות שקועים באהבה עצמית, אז הם גורמים לכל השאר להישאר בזוהמתם ושפלותם מבלי למצוא שום מוצא כדי לצאת מהאהבה העצמית הזאת, מעמידתם המזוהמת. ונתן לנו משל על שניים שנוסעים בספינה ואחד קודח במקומו, בוודאי שהוא מזיק לכל הספינה והוא לא יכול לבוא בטענה, מה אכפת לך שאני קודח בחדר הפרטי שלי, כיוון שכל העני המשותף, אם זה עני משותף והם כלל אחד, יכול להיפגם כתוצאה מזה שאחד קודח בספינה. וזה אמרו חכמים, ורבי אלעזר אומר שכל העולם כולו נכנסים בדבר הערבות, אבל אחרי כל זה, לכאורה היינו צריכים שכל האנושות יחד תהיה בערבות הדדית. והוא אומר שאפשר לקחת את המדגם הזה, או את הסדר הזה, וליצור כללות של אומה אחת, ולא צריך את כלל האנושות. לכן הקדוש ברוך הוא לקח חלק מאומות העולם, והכשיר אותם דרך אברהם יצחק ויעקב, או שאברהם יצחק ויעקב הם הכשירו לנו איזושהי אומה מהם ומבני בניהם כדי שיוכלו לקבל את התורה. הם לא קיבלו את התורה כי הם היו מעטים. רק לאחר שיצאנו ממצרים, אז והיינו לאומה שלמה, אז נכנסנו בערבות שהיא התחלה לערבות של כל אומות העולם. עוד כף, עולם הגמר של תיקון העולם יהיה בהכנסת כל באי העולם בסדר הערבות. משמע שלא די באומה אחת שתיכנס לערבות הזאת. כמו שכתוב, והיה השם למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. הוא מדגיש על כל הארץ. אם זה על כל הארץ, משמע, הכוונה היא על כל הרצון של האדם, ולא על חלק מהרצון. הוא לא יכול לומר שעם רצונות מסוימים אני עובד את השם, ורצונות אחרים לא באים בחלק הערבות. צריך לעבוד עם כל הרצון את השם. ודייק הכתוב ביום ההוא.
דיינו, ולא ביום הזה. כי אם זה ביום ההוא, משמע שזה לא עכשיו, שזה משהו שהוא לעתיד לבוא. ולכן, צריכים להכיל את שני הדברים ביחד. מצד אחד, צריכים להבין שבגמר תיקון, יש עתיד כזה שצריכים לשאוף אליו, שכולם יבואו בדבר הערבות. אבל יחד עם זה צריך לדעת, שכן צריכים להתחיל עם ערבות של חלק. זאת אומרת, זה צריך להחזיק משני הצדדים. לא רק להגיד, טוב, כשמגיע כולם לערבות, כי הרי כתוב ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד, ולפני כן הוא לא יהיה אחד ושמו אחד, הוא יכול להיות באופן חלקי. וכן גם הכתובים, שגם מדגישים את עניין העתיד השלם גם לאומות העולם. למשל, כי מלא הארץ דע את השם, וגומר, ונערו אליו כל הגויים, תודה רבה. אולם תפקידם של ישראל כלפי כל העולם דומה לתפקידם של אבותינו הקדושים כלפי האומה הישראלית. דהיינו, כמו שזכות אבותינו עמדה לנו להתפתח ולהזדקח עד שנעשינו ראויים לקבלת התורה של עולי אבותינו, שקיימו כל התורה מטרם שניתנה, כי אז לא היינו משובחים כלל משאר האומות כמובן. כמו כן מוטל על האומה הישראלית, על ידי ההישג בתורה ומצוות, לשמה, להכשיר את עצמם ואת בני העולם כולו, עד שיתפתחו לקבל עליהם את העבודה הגבוהה הזאת של אהבת הזולת, שהוא הסולם לתכלית הבריאה שהדבקותו התברך כמבואר. אם כך, אנחנו צריכים להוות ראש חץ כדי לפתוח את הפתח, אנחנו הכוונה האומה הישראלית, לפתוח פתח כדי שכל האומות כולם יבואו ויקבלו את הדרך הזאת של אהבת הזולת. באופן אשר כל מצווה ומצווה שכל יחיד מישראל עושה, כדי לעשות נחת רוח ליוצרו, ולא לשום תשלום של גמול אהבה עצמית. פה הוא מגדיר לנו מהי ההתפתחות הנצרכת. מגדיר לנו שוב מה זה נקרא חוסר אהבה עצמית, מה זה אהבת הזולת. נמצא פועל בזה איזה שיעור בהתפתחות כל בני העולם, אם כל אחד יפעל באופן הזה. כי אין הדבר נעשה בבת אחת, אלא בהתפתחות הדרגתית לאט לאט, עד שמתרבים בשיעור גדול כזה, באופן שיוכל להכריע את כל בני העולם להזדקות הרצויה. וזה נקרא בלשון חז"ל, זה המכונה במליצת חז"ל, הכרעת הכף לזכות. כלומר שנגמר המשקל של ההזדקרות הרצויה, ודימו הדבר כמו שוקל בכף מאזניים, אשר הכרעת הכף הוא גמר המשקל הנרצה לשוקל. יוצא עם כך, שכל אדם ואדם צריך לראות שהוא חלק, כל יהודי ויהודי, צריך לראות שהוא חלק מאותו ראש חץ. שצריך לפתוח פתח לכלל האומה ולכלל האומות. האם הדגם הזה נכון גם לתוך עם ישראל או לא? האם זה נכון לתוך חברה מסוימת או לא? בהסתכלות חברתית פשוטה, אנחנו רואים שכך קורה הדבר. שלעיתים קבוצה קטנה פותחת פתח למשהו מסוים, ולאחר מכן יוצא שכולם עושים את אותו דבר. אתם רואים, למשל,
שכדי לבוא לארץ ישראל היו קבוצות קטנות מעם ישראל שיצרו איזשהו פתח לבוא לארץ ישראל, לאחר שהם באו ועשו מאמץ גדול מעל לכוח האנושי כמעט, עשו כאלה פעולות שנתנו את האפשרות אחר כך לרבים לעלות לארץ ישראל באופן הרבה יותר קל. הם פתחו איזשהו פתח. כמובן שהראשונים צריכים מאמץ הרבה יותר גדול מאחרים. ואפשר לומר, אולי נחכה, שקודם יפתחו לנו את הפתח, ואחר כך נעשה. למה אנחנו צריכים לקבל על עצמנו את כל המכשלה? ואת כל, כמו שקיבלו החלוצים, למשל, את כל המחלות ואת כל הרדיפות ואת כל האי נוחות. ומי כן יסכים לעשות את העבודה של המוכשרים שמובילים את העולם? יש אנשים שקיבלו כישרונות. עם ישראל קיבל כישרונות לעשות את העבודה. למה בן אדם רוצה לקבל תפקידים גבוהים כדי לקדם את העולם, או כדי לקדם את משפחתו, או כדי לקדם את חברתו? הקדוש ברוך הוא נתן לנו כוח של כבוד, או כוח של חשיבות, או לפעמים אפילו כוח של אחריות אישית. שאדם מבין שאם הוא לא ייקח את זה על עצמו, לא יהיה מי שיקח את זה על עצמו, או לא יהיה מספיק מי שיקח את זה על עצמו. וכל אדם שמצטרף לדרך כזו, עושה טוב לכל העולם כולו. לא תמיד אכפת לאדם מכל העולם. לכן נתנו את זה גם כהתפתחות אישית. שאדם מרגיש שבאופן אישי הוא מתפתח לכיוונים שהם יותר טובים לו. אבל לאט לאט הוא צריך גם להבין שהוא עושה פה תפקיד לכל העולם ולא רק לעצמו. יוצא מכך שעם ישראל מהווה ראש חץ לכל אומות העולם. כמו שהאבות שימשו ראש חץ לעם ישראל, ואנחנו צריכים להאמין שבתוך עם ישראל, שקצת וחלק ממנו ירד מהדרך הזו, או אולי אפילו רובו, חס ושלום, צריכה לקום איזושהי קבוצה, או אולי בכמה קבוצות, שצריכים להוות ראש חץ לכל האומה הישראלית. האם יהיה להם קשה? אי אפשר שלא. חייב שיהיה להם קשה. אבל הם צריכים לקחת את זה על עצמם. בהתחלה מקבלים את זה כהתפתחות אישית, אבל אחר כך מבינים שזה תפקיד כלפי כל העולם. הרב אמר שרואים שבפועל המבנה הזה קורה גם בתוך העם או בתוך חברה. השאלה, כמה תלויים אותה קבוצה בהתקדמות שלהם? כמה היא צריכה, יכולה להתקדם לבד, וכמה היא תלויה בהתקדמות שהם מקדמים את הכלל כולו? זה בד בבד. ראשית, הם צריכים להתפתח באופן אישי כקבוצה. בהתחלה לקיום, ואחר כך לשכלול. כאשר קבוצה קמה ורוצה להתקיים, היא צריכה בשלב ראשון להתנתק מכל העולם, להתגבש כקבוצה, כמו בתוך עובר, ורק אחרי שמתגבשת בתוך קבוצה מספיק חזקה, היא יכולה להתחיל לעבוד על השכלול ולהיפתח לעולם. ההיפתחות שלה לעולם צריכה להיות בשלבים, לאט לאט, כמו ילד קטן שיוצא לאוויר העולם. בהתחלה יותר, ולאט לאט יותר ויותר. אבל בהתחלה, זה דבר מסוכן, היא סוגרת את עצמה ולא נותנת לשום דבר להיכנס. והלאומנות או הכיתתיות שבתוכה חייבת להיות חזקה כדי להתגבש. לפעמים זה לטוב ולפעמים זה לא לטוב. אבל אחר כך, אחרי ההתגבשות הזאת, היא צריכה לצאת החוצה ולהתחיל לפעול גם כלפי חוץ. ככל שהיא גדולה יותר, לא בכמות, אלא בבגרות שלה, היא יכולה לצאת החוצה יותר. ולא צריך לקפוץ מהר ולצאת החוצה לעולם לפני שיש הכנה מספקת.
אז רואים את זה גם בתוך חברה. אם אדם רוצה לבוא ולהנהיג חברה, או למשוך איזושהי חברה קדימה, הוא צריך לראות שהוא יכשיר את עצמו. כלומר, הוא רוצה שכולם עכשיו יתחילו ללמוד איזשהו נושא חדש בעולם, קודם כל צריך להכשיר את עצמו. ורק לאחר מכן, הוא יבוא לשאר, להציע להם להתקדם גם בתחום הזה. וכמה יכולה להתקדם החברה? האם היא יכולה להגיע למצב מאוד מתקדם ובשל, ושהפרטים שלה יתקדמו מאוד, למרות שלכאורה היא לא מצליחה לדחוף מספיק את העולם כולו, את העם כולו, לאותו המקום? היא יכולה להתקדם באופן פרטי. ודחיפת העולם היא הרבה פעמים קורית אחרי הרבה שנים. זה כמו זרעים שנוטעים, ואחר כך הם מתפתחים ויוצאים. לכן לא צריך להתרשם רק מתנועות מיידיות. אנחנו רואים לא פעם, כמו למשל פה בבעל הסולם, שבזמנו היו מעטים שלמדו את בעל הסולם. והיום אנחנו רואים, ברוך השם, שרבים לומדים את בעל הסולם. זאת אומרת, שבזמנו לא חשבו בכלל שהוא יכול להזיז משהו בעולם. היו כמובן התלמידים שלו כן חשבו כך. והחזיקו בשכל הזה שדרכו משנה את כל העולם. היו אנשים ודאי שהיו צוחקים מכך. והיו אומרים שזה עוד חס ושלום, אפשר לומר את זה אפילו, שזה מישהו ש... כמו שהם חשבו. אז לפעמים אי אפשר לבדוק באופן הזה שאתה מבקש שלראות אם זה מזיז את העולם או לא מזיז. זה יכול להזיז אחרי 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה, וכן הלאה. עוד כף א', ואלה הם דברי רבי אלעזר ורבי שמעון, באומרו העולם נידון אחרו בו. וכולי, שכוונתו על תפקיד האומה הישראלית להכשיר את העולם להזדקרות מסוימת עד שיהיו ראויים לקבל עליהם את עבודתו יתברך, לא פחות משהיו ישראל עצמם ראויים בעת קבלת התורה. זה קצת קשה, כי הרי יש יחסים שלא השתנו בין העם הישראלי, בין העם היהודי, לשאר האומות. ואומר שהם יקבלו לא פחות משהו ישראל עצמם ראויים בעת קבלת התורה, שזהו נקרא בלשון חז"ל שכבר השיגו רוב זכויות, באופן שהם המכריעים על כף החובה, שהיא אהבה עצמית המזוהמת. ומובן שאם הכף של הזכויות, שהיא ההבנה הגבוהה בטיב אהבת זולתו, היא רבה ועולה על כף החובה המזוהמת, נעשים מוכשרים להכרעה ולהסכמה. ולומר נעשה ונשמע, כמו שאמרו ישראל. מה שאין כן קודם לזה, דיינו בטרם שזוכים לרוב זכויות, אז ודאי האהבה עצמית מכריעה שימענו לקבל או לא יתברך. וזה אמרו, עשה מצווה אחת, אשריו, שהכריע את עצמו, כך כתוב בקידושין דף מם, שהכריע את עצמו ואת העולם כולו, ואת העולם לכף זכות. לא ככה, עוד פעם. עשה מצווה אחת, אשריו, שהכריע את עצמו ואת כל העולם לכף זכות. כלומר, כי סוף סוף, מצטרף חלקו הפרטי של היחיד מישראל, בשיעור ההכרעה הסופית. כמו השוקל סומסומים, הוא מוסיף והולך על כף המוזניים, אחד אחד, עד שגומר ההכרעה. הרי ודאי כל אחד נותן חלק בהכרעה הזו, שבלעדיו הייתה הכרעה בלתי נגמרת. ועל דרך זה אומר, על מעשה היחיד מישראל, שמכריע את כל העולם כולו לכף זכות.
כי בזמן שנגמר הדבר ואחרי הקף הזכות של העולם כולו, הרי לכל יחיד ויחיד חלק בהכרעה הזו, שלולא מעשיו הייתה ההכרעה חסרה. משמע שכל אחד שעושה מצווה כזו או אחרת יכול להכריע את העולם כולו, אם הם נמצאים מחצה על מחצה. ובכל אופן ככה אמרו לאדם לחשוב שהוא עומד במקום של מחצה על מחצה, וזו כדי שיקח אחריות אישית, שידע שהוא יכול להכריע את הכף. זה לא אומר שזה באמת המציאות, אבל זה כן אומר שכך אדם צריך להתבונן על המציאות, כדי שהוא עצמו יוכל לעשות את התנועה להכשרת העולם כולו. ואינך מוצא שרבי אלעזר בן רבי שמעון אינו חולק על מאמר חז"ל שכל ישראל ערבים זה לזה. אלא רבי אלעזר בן רבי שמעון מדבר לעניין התיקון של כל העולם העתיד לבוא. וחז"ל מדברים אשר רק ישראל בלבד קיבלו עליהם את התורה, שזה זמן ביניים לכלל האנושות, שהיא הכנה לקראת גמר התיקון. ויוצא מכך שגם אומות העולם צריכים להתקדם למעמד הנפלא הזה, שיוכלו לומר נעשה ונשמע. האם הם יהיו ממש כמו האומה הישראלית? האם הגוף שבא אחרי הראש יכול להיות בדיוק כמו הראש? האם בני ישראל יכולים להיות כמו אברהם, יצחק ויעקב? לכאורה מה ההבדל? אלא שיש בחינה שהכלים העליונים נגדלים תחילה והאורות הקטנים נכנסים תחילה. אמנם גם הכלים התחתונים שהם אומות העולם שלא יכלו להיכנס בשיעור הערבות ההדדית יבואו גם לערבות הזאת, אבל יוכלו להגיע לערבות הזאת אבל ככלים יותר נמוכים ממילא האור שהם יקבלו יהיה יותר נמוך, אבל כמוכשר לכליהם. וזה לא אומר שהם לא יוכלו להיכנס בערבות של אהבת הזולת, יוכלו להיכנס לערבות הזאת, וכל אומות העולם יהיו אומנם מפורטים אבל מאוחדים. כמו שהאדם יהיה לו הרבה רצונות אבל כולם הם יהיו מאוחדים, כך עם ישראל עם אומות העולם היחס ביניהם יהיה כמו יחס של ראש וגוף. אני לא מבין איך נכון ללמוד את המאמרים האלה. אני רואה שבשיעורים מסוימים הרב לא מתייחס לתיאורים החיצוניים ומסביר את הכל בצורה פנימית, ולפעמים כן מתייחס לתיאורים האלה. אז אתה שואל האם יש ללמוד את זה כך או כך? כמו שאני אומר, פעם כך ופעם כך. ואיך אני אמור לראות את הגמר תיקון? או, זאת אומרת, מה אני צריך לחשוב? כאילו, איך יהיה גמר תיקון? ככה או ככה? כשהתפיסה של האדם היא מהפרטים אל הכלל, או מהחיצוניות אל הפנימיות, אז הוא צריך להסתכל אל החיצוניות, ודרכה להקיש לפנימיות. אז כאשר אנחנו מדברים על, למשל, על אומות העולם מבחינה חיצונית, ונאמר שהיינו מדברים על עמים כאלה או אחרים, ועל העם היהודי שאנחנו רואים מבחינה חיצונית, אנחנו חייבים להבין שזה מעין תחפושת לפנימיות. אבל התחפושת הזאת היא כן באה לתאר לנו משהו פנימי, רק צריכים לעשות את ההשלכה הפנימית. האמת לא נמצאת בחיצוניות. האמת נמצאת בפנימיות. אבל אם נדבר רק על האמת המופשטת, יהיה קשה לתפוס אותה, כי התפיסה הרגילה של בני אדם, של כל בני אדם, היא מהחוץ אל הפנים. אמנם אחר שפעם אדם תפס את הנקודה הפנימית, הוא אינו נצרך לזה כל כך, לתיאורים החיצוניים. אבל אלה שעדיין לא הגיעו לתפיסות הפנימיות, בלי לדבר על הדברים החיצוניים, אין שום סיכוי שהם יבינו על מה מדברים. אם היינו מדברים רק על כך שגלגלת בעיניים, הם צריכים להתקן בתחילה, ולאחר מכן יהיה רק אחר בדעלייה, בהצטרפות של הכלל אומות העולם, שפעם באים ופעם הולכים, והם לא יקבלו את זה בקביעות,
ויקבלו את זה רק במקום ישראל, דהיינו כאשר יצטרפו אלינו, ולאחר מכן יהיה אחר במקומם, שיוכלו גם אומות העולם במקומם בחוץ לארץ, שתתפשט נקודה פנימית לכל הרצונות של האדם, ואז גם אומות העולם שבנו, דהיינו האחר, יכולים במקומם, במקום בריאה, יצירה ועשייה, שנקרא חוץ לעולם הצילות, יוכלו גם לקבל את ההטבה. אז לא היו מבינים מה אנחנו מדברים בכלל, ואני בספק אם אנחנו מבינים מה אנחנו מדברים בכלל. ולכן זה רק מקרב אותנו להבנה, אבל לדעת שזה לא זה. זאת אומרת, כאשר מדברים על אומות העולם שבאות וצריכות להצטרף, צריכים לדעת שאנחנו אומרים שקר, אבל שקר שבא לתאר לנו איזושהי אמת. אנחנו מדברים דרך המסכה, דרך תמונה כללית, דרך פרטים שבאים מצד אחד להסתיר את האמת, אבל מצד שני גם מגלים אמת מאוד מאוד גדולה, זה כמו משל. לכן צריך לזרוק את המוץ ולהישאר עם הדברים הטובים מכל משל ומשל. מי שלא ידע, אז יישאר לפחות עם המשל. גם בזה יש עניין, כמובן שעניין לא גדול, עד שאותו אדם יוכשר ויוכל לראות דרך המשל את הנמשל. אז זה רק משל, מה שמדברים על הדברים החיצוניים. האם אומות העולם יצטרכו לקיים את התורה או דבר אחר בשביל להיות זכים גם כן? הם יצטרכו לקיים את התורה כמו שאנחנו מקיימים את התורה. כמובן שיהיו קצת שינויים, זה לא יהיה בדיוק אותו דבר. מה השינויים שיהיו? זה יבוא המשיח ויאמר. האם הם יצטרכו למשל לשמור שבת? כתוב גוי ששבת דינו מיתה, אבל גר ששובת, אחרי שהוא מתגייר, הוא לא צריך מיתה. האם הם יצטרכו כולם להתגייר ולהיות יהודים, או שהם יצטרכו להישאר אומות העולם? אז בשלב ראשון חלק מהם יהפכו להיות יהודים, ובשלב שני הם לא יצטרכו להפוך להיות יהודים, אלא הם יוכלו להישאר במסגרתם הם, והם יקבלו על עצמם את המסגרת הכללית של תורה אנושית כללית, כשכל אחד נוהג בתורה הפרטית שלו, אבל לא עבודה זרה. זאת אומרת, אם יצטרכו לצאת מתחום של עבודה זרה, יהיה עליהם הרבה מצוות, יותר מאשר עכשיו. זה לא יהיה רק המצוות של ראש חץ כמו שיש לעם ישראל. מצווה כזו או אחרת צריך לדון בכל מצווה ומצווה. לפני גמר תיקון ודאי שיהיה גם שבת לאלה שיבואו לעם ישראל, אבל אלה שישארו באומות העולם לא יצטרכו להיות שבת, אבל בהמשך כל כולו יהיה כמו שבת. כשבתוך זה יש כל מיני חלקים שצריך לדון בהם, לראות איך לקיים אותם. אבל ודאי שכשיבוא משיח וכל אומות העולם יחזרו בתשובה שלמה, זה יהיה דומה מאוד ליהדות.